חושבת שהפסנתר פה, אני חושבת שהפסנתר פה זאת הזדמנות פשוט מדהימה לתת לאנשים את היכולת לבטא את עצמם ולהראות את עצמם, כי פסנתר זה כלי שהוא לא נייד, ויש אותו תמיד בבית, או אצל המורה לפסנתר, וכשזה ברחוב אז פתאום בן אדם יכול לבוא ולבטא את מה שהוא לומד ואוהב לעשות. קוראים לי רעות, אני גרה בירושלים. לפני כמה חודשים ראיתי פה את הפסנתר, בהתחלה ממש התביישתי לנגן. באיזשהו שלב פגשתי פה אנשים מדהימים. התחלנו פשוט לנגן ביחד ולעשות אלתורים ופשוט לעוף על זה, וזה מדהים, פשוט הזדמנות מדהימה. יש המון לילות שפשוט זה מדהים לראות איך מלא אנשים מכל הסוגים, מכל הצבעים, מכל הדתות אפילו, פשוט מתרכזים וברגע אחד פשוט שרים שיר ביחד באהבה הכי ענקית בעולם, בלי שום מחשבה, פשוט רגע מיוחד ויפה.